מפקד המחוז הנכנס, ידידי ניצב משה ברקת. המשאב האנושי הוא כלי ביד היוצר. הוא כלי בידך, השתמש בו בתבונה, כבד אותו, יילחם למענו, שמש לו דוגמה ומופת, היה גאה בו, פיקדון יקר בידך, דאג לו בכל מאודיך. היום אני מקבל את הפיקוד על מחוז שי, בהוקרה עמוקה, על האמון שאתם נותנים בי, ביראת כבוד מפת האחריות הרבה ובתפילה שתצלח דרכו של המחוז ושל משטרת ישראל. מחוז שי פועל במציאות מורכבת של מתח ביטחוני המשליך על היכולת לנהל כאן חיים תקינים של ביטחון אישי. איש של שיתופי פעולה אנוכי, אני מאמין בכך בכל מאודי. אמשיך לחזק ולבסס את העבודה המשותפת עם צה"ל, שב"כ, המינהל האזרחי, גורמי החירום וההצלה והרשויות המקומיות. אפעל גם באופן שוטף מול המקבילים הפלסטינים. מחוז שי נפרד בתודה, בהערכה ובהצדעה מניצב שלומי מיכאל, שלומי ידידי. שירותך במשטרת ישראל היה תובעני, ונשזרו בו המאבק בפשיעה, שמירה על הסדר הציבורי והמלחמה בטרור. אתה לוחם עטור עשייה למען מדינת ישראל, אינך מפקד ברוך הישגים למען משטרת ישראל. אני בטוח שתמשיך לעשות המיטב למען מדינת ישראל גם בעתיד לבוא. אנו מסיימים היום את סבב העברות פיקוד בכל מחוזות משטרת ישראל, והיום אנו מעבירים את שרביט הפיקוד של המחוז האחרון, אשר היקפו הנרחב, מגוון האוכלוסייה בשטחו, מיקומו הגיאוגרפי, הממשק הייחודי שלו עם צה"ל, מכתיבים אתגרים ייחודיים ומשימות בעלות מורכבות ייחודית. ניצב ברקת ליווה אותי בשנה האחרונה, עת נכנסתי לתפקיד הכה מאתגר של השר לביטחון הפנים, ועד עצם ימים אלה ממש, ואולי באווירה של הימים הנוכחיים אני אומר שתמיד תמיד אמרת לי את דעתך גם על עמדותיי, על דיונים בקבינט, על אירועים במשטרה, על עמדות שרים אחרים בקבינט, אבל עשית את זה ביושר, בפתיחות, בכנות, אבל עשית את זה במקומות הנכונים, כי אני חושב שכך צריך לנהוג קצין בצה"ל או במשטרה או בכל מקום שהוא משרת את מדינת ישראל, להגיד את כל מה שהוא חושב, אבל לעשות את זה במקומות הנכונים ואל מול הפורומים המתאימים.